להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת איפה הבמבה שלי? יש פה במבה, זה שלי. אני מצאתי אותה. נו, בלי שטויות, תביא אותה. מי אמר שזה שלך? נו, עשית לי קטע כזה בפרשה של לפני שבועיים. תביא את הבמבה, ודאי. היי, היי, היסטוריה חזרת. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. תחושה החזקה שעלולה לצוץ בקרבנו השבת, תוך כדי קריאת הפרשה, היא תחושה של דז'ה-וו. יש רעב, יצחק מגיע לארץ פלישתים, ויכוח על הבארות, בסוף קורטים ברית, בבאר שבע. כבר היינו בסרט הזה, לפני שבועיים. זה בדיוק מה שקרה עם אברהם. מה הקטע לקרוא עוד פעם על אותה תופעה? קודם כל, זה לא באמת אותו דבר. אצל אברהם, אברימלך ניסה לטייח את הסיפור עם הבארות, ואצל יצחק זה התגלגל למריבה שלמה. אבל חוץ מההבדלים בין אברהם ליצחק, חשוב גם לשים לב לדמיון. כן. זו אותה תופעה, זו אותו סכסוך שבו בית אברהם רוצה רק לעשות טוב, ובכל זאת נתפלים אליו. הסיפור הזה חזר לא רק פעמיים, אלא מאות ואלפי פעמים בהיסטוריה. פרשת תולדות מעוררת לא רק דז'ה וו, אלא גם הבנה שכל מה שקורה לנו בכל דור הוא המשך של סיפור שהתחיל כבר מאברהם אבינו, והסתיים רק כשיבוא לציון גואל. שבת שלום. מה זה? תשמע, ההיסטוריה לפעמים גם מתקדמת. נו, די, שרון, תפסיק להציג.